אתה קורא? נפלא. משחקי מילים אחי ריק. כתבה ריקי זקן. הנה ארבעה ילדים, רק שמו של ילד אחד מתחיל בחיריק. מי יעזור לי להחליט מה שם הילד המתחיל בחיריק? הנה ארבע ילדות, רק שמה של ילדה אחת מתחיל בחיריק. מי יעזור לי להחליט מה שם הילדה המתחיל בחיריק? הנה ארבעה בעלי חיים, רק שמה של חיה אחת מתחיל בחיריק. מי יעזור לי להחליט מה שם החיה המתחיל בחיריק? הנה ארבעה פירות מתוקים, רק שם של פרי אחד מתחיל בחיריק. מי יעזור לי להחליט מה שם הפרי המתחיל בחיריק? הנה ארבעה ירקות טריים, רק שם של ירק אחד מתחיל בחיריק. מי יעזור לי להחליט מה שם הירק המתחיל בחיריק?